אחד הדברים שיכולים לתסכל מישהו בעבודת השם שלו, זה הפחד שאולי הוא סובל מפיצול אישיות. יום אחד אתה קם עם חשק ללמוד תורה, להתפלל כמו שצריך, לקיים מצוות, ויום אחר אתה קם בלי חשק, רוצה שיעזבו אותך בשקט, עזבו, תנו לי רק לטייל, ליהנות, אין לי כוח לעבודת השם. אז מי אני? מי אנחנו? מה אנחנו רוצים בכלל? איך יכול להיות שיום אחד אנחנו קמים עם כזה חשק לעבודת השם, ויום אחר לא רק שהחשק הזה נעלם, יש לנו רצונות אחרים לגמרי. התורה מספרת על רבקה שבזמן ההיריון שלה עם יעקב ועשיו, היא שמה לב שכשהיא עוברת ליד הישיבה של שם ועבר, היא מרגישה דפיקות בבטן, כאילו התינוק שבתוכה רוצה לצאת החוצה ולהצטרף ללומדים. כשהיא עברה ליד מקומות של עבודה זרה, גם דפיקות בבטן. והתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. בקדוש ברוך הוא עונה לה, זה לא תינוק אחד עם פיצול אישיות, אלא שתי זהויות שונות ונפרדות. שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאייך ייפרדו, ולאום אלאום יאמץ. האם יכול להיות שאנחנו לא סובלים מפיצול אישיות, אלא שבכל אחד מאיתנו יש פשוט שתי זהויות שונות? שלום, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים טניה מבית צמא פודקאסטים. בסדרת הפרקים שלנו אנחנו ניתן לכם טעימה מהרעיונות המהפכניים שיש בטניה, בעזרת אנשים שהטניה הוא חלק מרכזי מהחיים שלהם. הרב משה שילט, מנהל פרויקט צמא ומלמד טניה, הרב עמיחי אבן ישראל, מרצה לחסידות ועורך ראשי במכון שטיינזלץ, והרב שמואל רסקין, מרצה ומחבר הספר פגישות עם הטניה. הפרקים הראשונים של הטניה, במיוחד שני הפרקים הראשונים, מתמקדים בשאלה מי אנחנו. אם יצא לכם פעם להציץ בפרק הראשון, הוא נפתח במילה טניה, שעל שמה נקרא הספר כולו. וטניה מארמית זה שנינו של, למדנו מחכמים, כי את הבירור מי אנחנו עושה אדמור הזקן, באמצעות שאלה על שני מאמרי חזל שנראים כסותרים. ההגד הראשון הוא שברגע שאדם נולד, נהיה שהוא פוקח את העיניים. באותם רגעים משביעים אותו. משביעים אותו, תהי צדיק ואל תהי רשע, ועוד שבוע משביעים אותו, הגמרא אומרת במסכת נידה, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה ביניך כרשע. השאלה הגדולה היא, שאלה אדירה, למה זה כל כך חשוב? למה הדבר הראשון שאומרים לתינוק שבקושי נולד, אל תעוף על עצמך, אני מבין, זה ערך חשוב, אל תעוף על עצמך, זה ערך באמת עליון, אני אעף עליו. למה הערך הזה הוא כל כך חשוב? אתה מגיע בברית מילה לאבא, שמכניס את בנו לבריתו של אברהם אבינו. אומר לו, מזל טוב, קדוש ברוך הוא יעזור, שהבן שלך יגדל צדיק, שהוא לא ירשע. הקדוש ברוך הוא יעזור שהוא לא יעוף על עצמו. אני אסתכל עליך, מה עבר עליך? מה זה הקדוש ברוך הוא? למה זה כל כך חשוב? כאילו בסדר, הגיע לישיבה, החברים כבר ילמדו אותו שלא יעוף על עצמו. אם הוא ירצה לעוף על עצמו, כבר יעשו לו בית ספר כתב, ולמד שלא לעוף על עצמו. מה זה כל העולם כולם? אומרים לך צדיק, אתה אמר לך כרשע, אני מבין את הערך? זו שאלה אחת. ועל המאמר חזל שמשביעין אותו, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק, אתה יהיה בעיניך כרשע, בעל התניא מביא מאמר חזל שסותר אותו, ואומר 180 מעלות הפוך לכאורה. יש הגד בפרקי אבות, ואל תהי רשע בפני עצמך, אסור לך להסתכל על עצמך כעל רשע. ואז בפרק א', אחרי שהוא שואל על ההבדלים בין צדיק, רשע ובינוני, הוא מצטט מהקבלה את רבי חיים ויטל. דלכל איש ישראל, אחד צדיק ואחד רשע, יש שתי נשמות. וכדכתיב ונשמות אני עשיתי, שאין שתי נפשות. אז התשובה של בעל התניא לשאלה הכי בסיסית, מי זה אני, היא... יש שני אני, אני הבהמי ואני האלוקי. התפיסה המאוד רגילה ושגרתית אצל כל אדם דתי וכל אדם שלמד קצת היא התפיסה של יצר טוב ויצר הרע. ורבים נוטים להתבלבל ולחשוב שנפש בהמית ונפש אלוקית הן פשוט שמות שונים ליצר טוב ויצר הרע, וזה ממש לא כך. הנפש הבהמית איננה יצר טוב ואיננה יצר הרע. הנפש הבהמית היא החלק בנו שרוצה לעשות את מה שטוב לו. את מה שנוח לו, את מה שנעים לו. כלומר, זה לא שיש לנו שני יצרים, אלא ממש שתי נפשות שלמות עם מציאות ואני שונה לכל אחת מהן. תפיסת האני של הבהמית הוא תפיסת אני נורמלי לחלוטין. בעצם, כל דבר שאנחנו מכירים בעולם מגדיר את עצמו אני בדיוק כמו הבהמית. אני הבסיסי זה אני השורד. אני כאן ואני רוצה להמשיך להתקיים, ואני רוצה להמשיך להתקיים טוב. וטוב פירושו עם הון ועם יכולות, וככל שיש לי יותר הון ויותר שליטה ויותר מרחבים, אז אני יותר שולט, אז אני יותר אני. ואני שלי מחפש יותר קיום, מה שקוראים אגו. אבל אצל הנפש הבאמית זה לא רק תפיסת אני של הישרדות ואגו, אלא כל דבר שגורם לטוב. בעל התניא מסביר שאפילו לעזור למישהו אחר בצורה כזאת שגורמת לנו להרגיש יותר טוב עם עצמנו, זה גם מגיע מנפש הבאמית שלנו. אז נפש באמית יכולה לבוא לידי ביטוי באדם שנורא להוט אחרי אוכל ותענוגות גשמיים,
אבל נפש בעמית יכולה בהחלט להתבטא גם באדם שעסוק בפילוסופיה ומוזיקה קלאסית. זה עדיין מה שעושה לי טוב. זה לא חייב להיות בהמי במובן של משהו גס ונחות ושפל, אלא במה שעושה לי טוב. ואם זה לצאת למשלחת חילוץ בטורקיה ולחלץ ניצולים של רעידת אדמה, שזה דבר מקסים וטוב, זו עדיין נפש בעמית. זה עדיין יכול להגיע מהמקום של משהו שעושה לי טוב ונעים. יש אנשים, ויש הרבה אנשים כאלה, שעושה להם טוב לעשות טוב לאנשים. זה לא משהו אלוקי, זה בהחלט משהו טוב. וזה בסדר גמור, כי נפש הבהמית שלנו היא אני הרגיל, שאיתו אנחנו חיים ביום יום, שרוצה את הטוב של עצמו, ויכולה לרצות דברים חשובים שמועילים לא רק לה, אלא גם לאנשים אחרים, בתנאי כמו שאמרנו שזה עושה לה טוב. אם אנחנו משחיתים אותה על ידי חינוך או הרגלים רעים, אנחנו יכולים לגרום לה לרצות ולהתאבות לדברים רעים ואסורים. כי הכנסנו לנפש הבהמית לראש, שמה יעשה לה טוב? לעבור על איסורים של תורה למשל. זה כבר המקום של יצר הרע. אבל במהות של נפש הבהמית היא פשוט האגו, שרוצה בטובת עצמו. אז זאת תפיסת האני של נפש הבהמית. מה תפיסת האני של נפש האלוקית? האני האלוקי הוא יצור שאין דומה לו, כי הוא לא כל כך, הוא לא שייך לכאן. הוא שייך לעולם האמת. והאני שלו מגיע ואומר, האני פירושו, ישנה אמת בעולם, ואני מבקש להיות הד שלה. אני מבקש להיות רמקול שלה. להשמיע אותה בכל רם. וזה משהו אחר לגמרי. מה שמייחד את הנפש האלוקית, הוא שהיא רוצה לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, מפני שהוא רצונו של הקדוש ברוך הוא, וכדי להידבק בקדוש ברוך הוא. ולכן היא עושה חסד לא כי זה נעים ולא כי זה עושה לי טוב, אלא כי זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. וכך גם לגבי תפילה, לימוד תורה, כל מצווה אחרת או כל צעד אחר בחיים שלי, מכוון מן השאלה מה הקדוש ברוך הוא רוצה, האם הקדוש ברוך הוא רוצה. צמא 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 לך נפשי, כמה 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 לך בשר. ולמה היא מחפשת את האמת ורוצה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? כי הנפש האלוקית היא כשמה כן היא אלוקית. וכך כותב עליה בעל התניא בהתחלה של פרק ב'. ונפש השנית בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממש. והאמת היא שהמילים חלק אלוקה ממעל הן מילים ישנות, ישנות מאוד. מספר איוב, שם מופיע הפסוק הזה. בספר התניא מדגיש שני חלקים בסיפור של הנפש האלוקית. קודם כל זה שהיא חלק אלוקה ממעל. מה זאת אומרת? חלק ממש מהקדוש ברוך הוא. בתוכנו יש גרעין אלוקי שהוא ממש חלק מהקדוש ברוך הוא. ולכן זה אומר שהקשר שלנו אל הקדוש ברוך הוא קשר כזה שהקדוש ברוך הוא אנחנו. אנחנו חלק מן הקדוש ברוך הוא. אז החלק שלנו הוא משהו שאי אפשר לנתק אותו, אי אפשר לשנות אותו, ולכן הוא כל כך מהותי בשבילנו. והדגש השני הוא במילה ממש. כלומר, זה משהו ממשי. הנשמה האלוקית איננה משהו מופשט, או משהו שאנחנו יודעים שהוא קיים, אבל מי יודע מה המשמעות המדויקת שלו, ומה זה בדיוק אומר לי ולחיים שלי, אלא הוא משהו ממשי, משהו שקיים בתוכי, משהו שנמצא גם פיזית בתוך הגוף שלי, ומשהו שמנתב ומנווט את החיים שלי, ובעיקר אומר שיש לי קשר מיוחד אל הקדוש ברוך הוא, והקשר הזה הוא דבר בלתי נפרד. הקשר הזה הוא חלק ממני, הקשר הזה הוא משהו שהוא האישיות שלי, הוא גרעין האישיות שלי, וממנו הכל מתחיל. חלק אלוקה ממעל ממש, חלק מהקדוש ברוך הוא, שמחפשת בכל מקום את הקדוש ברוך הוא, מחפשת את האינטרסים של הקדושה, של האינסוף, של האמת. ובזה היא נבדלת מכל יצור אחר, לא רק בעולם שלנו, גם בעולמות העליונים. טוב, ברור שגם נפש האלוקית היא בריאה של הקדוש ברוך הוא, וכשאנחנו אומרים שהיא שונה מכל היצורים בעולם, בעל התניא מסביר את זה לפסוק בבריאת האדם, ויפח באפיו נשמת חיים. זה רעיון שמופיע כבר ברמב"ן שם על הפסוק, על ההבדל בין בריאה בדרך של דיבור, לבריאה בצורה של נפיחה. מה הפירוש ויפח? זה רק דימוי. הקדוש ברוך הוא לא נפח שום דבר, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. הדימוי של נפיחה הוא בא להבדיל מהדיבור, הרי שהכל נהיה בדברו, והעולם כולו נברא בדיבור, והקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, התורה רוצה לומר לנו, פה יש משהו שהוא לא דיבור, הוא משהו אחר. מהו? הוא נפיחה. מה בין דיבור ונפיחה? דיבור זה בעצם דרך שלנו להעביר מסרים. יש בי את השם רעיונות, ואני רוצה להביע אותם בדיבור.
אדם יכולת ורבלית יכול להביע הרבה מאוד רעיונות בדיבור. והקדוש ברוך הוא באמת שהכל נהיה בדברו, כל העולם הוא ביטוי של רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. זה הכל דיבור של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מדבר ומדבר ומדבר, וכל המציאות כולה היא דיבור של הקדוש ברוך הוא. דיבור גם מלשון הנהגה, ידבר עמים. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ומתגלה דרכו. אומר, מדבר, מספר סיפור. העולם הוא כולו סיפור אחד גדול. הנפש האלוקית היא לא חלק מהסיפור. נפיחה היא לא חלק מסיפור. אדם נופח, הוא לא בא לדבר. נפיחה היא חלק מהאני, האני האלוקי. כלומר, הנפש האלוקית מגיע הקדוש ברוך הוא ואומר, פה יש את אותו חומר, הבל לב. כן, גם הדיבור וגם הנפיחה, שניהם זה הבל שיוצא מהפה, שנקרא בחסידות הבל הלב. אותו הדבר, אבל פה לא באתי לומר כלום. פה באתי להיות אני, להוציא את האני הפנימי שלי החוצה, ושהאני שלי יהיה בתוך משהו שהוא נפרד אליי, בתוך גוף, בתוך חלק מהעולם. הנפש האלוקית לכן נקראת חלק אלוקה ממעל. לפני שנים, בתחילת תקופת הנשיאות של הרב מלובביץ', הגיע לקבוצה של סטודנטים, ושאלה אותו את השאלה המאוד ישירה, אולי נאמר בוטה, שמענו שאתה מחולל ניסים, האם זה נכון? והרבי ענה להם תשובה נהדרת, והוא אמר להם, לכל יהודי יש נשמה אלוקית. לכל יהודי יש חלק מהקדוש ברוך הוא בתוכו, וזה אומר שכל יהודי מחובר אל מעל הטבע. ברגע שאדם מוצא את החיבור הפנימי שלו אל אותה נשמה, אל אותו גרעין אלוקי שבתוכו, הוא מסוגל לעשות דברים שהם מעל הטבע. עכשיו, זו דרך נורא דיפלומטית ויפה להגיד להם, כן, אני מחולל ניסים, אבל זו תשובה הרבה יותר רחבה. התשובה הזו אומרת, גם אתם יכולים לחולל ניסים. כל יהודי יכול להתחבר לנקודה שמעל הטבע, מפני שיש בו אכן חלק מן הקדוש ברוך הוא, בתוכו. אז זה נכון, יש פה איזושהי פרוצדורה, יש פה את המנגנון שבו ישות אלוקית יורדת ונמצאת בתוך גוף של נברא, יש תהליך שנקרא בקבלה ובחסידות צמצום, אבל זה החלק הטכני, שאומר איך הדבר הגדול הזה יכול באמת לשכון בתוכי. אבל השורה התחתונה היא שהדבר הגדול באמת שוכן בתוכי, שבתוכי יש באמת חלק מהקדוש ברוך הוא. ממש כך. ממצא מסביר בעל התניא את הסתירה שהוא התחיל איתה. בין משביעין את התינוק, שאפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, היה בעיניך כרשע, למה שכתוב בפרקי אבות, אל תהי רשע בפני עצמך. אתה הרי שתי נפשות. נפש אלוקית ונפש בהמית. אתה רשע. אתה פשוט רשע, כי יש בך רצונות לעשות דברים עזויים. אבל אתה לא רק רשע, כי העובדה שיש בך כאלה רצונות זה לא כל העני שלך. אתה חייב כל החיים ללכת בכיס עם שני פתקים. פתק אחד מגיע ואומר לך, תזכור תמיד לפתח אתה תרובץ. אל תחשוב לעולם שאתה מושלם. כן, היצרים האפלים האלה הם חלק ממך. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע. תזכור שאתה עם רגל אחת בתהום. אבל ישנו עוד פתק. הפתק השני מגיע ואומר, אתה רוצה לא ליפול לתהום? אל תסתכל לשם. אל תהי רשע בפני עצמך. תזכור שיש בך נפש אלוקית. תזכור שאל תהי רשע בפני עצמך. אל תתעסק עם הרפש הזה. אפשר ללכת שם, אבל זה נורא מסוכן. במקום זה תתעסק בייעוד שלך, בתפקיד שלך, בנפש האלוקית שלך, בסיבה למה ירדה הנשמה למטה. וכשתעסוק בזה, תהיה תמיד מאושר. כמו שאמרנו, הפרקים האלה הם עיוניים, תיאורטיים. בעל התניא לא נותן פה עצות איך להתמודד ומה לעשות, אבל עצם התודעה הזאת היא משנה חיים. הגילוי הזה הוא גילוי פוקח עיניים. הוא גילוי וחוויה שמשנה מציאות. חלק מאוד מאוד חשוב בספר התניא הוא שינוי של מודעות. וחלק מאוד משמעותי בפרק הזה הוא השינוי של המודעות, בפרק שעוסק בנושא של הנפש האלוקית. ההבנה שיש בי נפש אלוקית, וההבנה עצמה, וזה מאוד מתחבר לשיטת חב"ד שעוסקת בכל העניין הזה של חיבור אל ההבנה והמודעות ככלי שיכול לשנות רגש, מעשה וכולי, המודעות לקיומו של ניצוץ אלוקי כזה בתוכי היא הדבר החשוב ביותר. משם אני יכול להתקדם, אני יכול ללמוד עליו יותר, להבין אותו יותר, להבין איך הוא עובד, אבל הדבר החשוב ביותר הוא הידיעה, ההבנה שזה קיים בי.
אז למדנו היום על הבסיס של מי אנחנו, שיש בכל אחד מאיתנו מערכת שלמה של שתי נפשות, נפש בהמית ונפש אלוקית. בפרקים הבאים נתחיל להבין את הפרדוקס של עצמנו יותר טוב, כשנתחיל להבין את המלחמה הבסיסית ביניהם. תודה שהזנתם למדברים טניה מבית סמה פודקאסטים. אני שמולי קפלן, עיצוב סאונד אפי שיינר, ניהול והפקה מנדי בלוי. אתם יכולים להזין לנו בכל אפליקציות הפודקאסטים. נתראה בפרקים הבאים.